גילה, איזה יפה. I buy you dress. Can you make a fashion? Can you stand up? I cannot stand up. Please, Gila. Gila, I buy you. I show the dress I buy you. With the D, Gila. Yeah, Gila. Gila, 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 Gila. Gila, zeig deine Kleid. Ich hab dich gekauft. Zeig. Nein, steh auf, steh auf. Oh la la, die Farbe, wenn du sehen, Gila. Oh la la. Ich hab dich gekauft von Schweiz. Oh la la, du bist so sexy, Gila. Gila, du bist eine Arschloch. Arschloch, רואים אותי? Nein, ich schlache, Gila, Gila. Du hast mich viel Geld genommen. רואים אותי? או שכמו פעם? מה לא? רואים? אז תחזיקי, תראי. גילה, לא רואים אותך, רגע. אבל למה רחוק? למה לא רואים אותי? רגע, אבל רחוק. אבל רחוק מדי. מה רחוק? אותך אני רואה לא רחוק. מה רחוק? עכשיו, אבל זה רחוק. גילה, you are so stupid. You don't understand. You kill my dog, I give you money. Because my dog is in love with you. He don't want to come home with me. It's true, בולו, בולו, בולו. דני גזיסטו ומרידק. אבל לא רואים, לא רואים גדול, רואים רחוק קצת, אבל יפה. למה רחוק? לא, יפה, יפה, תעשי כבר. מה שיהיה, יהיה. מה שיהיה? נו, תעשי! חמור. עוד יחב תכנוך איזה קלייד, גיקאו, פקילה. I buy you this dress also, blue. או, זה שן, יא. שן, שן. שן, ויפל גל קוסט? איך זה הגניר? אנדס פרנק? הוא קוסט גנוק טוייר. אנדס פרנק, יא, גדב? איך זה הגניר, גילה. אנדס פרנק, גדב? גדב, גדב. עוד ויגה יצ אסם פלאפל, גילה. בסלצוס, יא? ויגה אסם, איך בצלה, יא? יא, יא. כאין פרובלם. גיב מי די קאמרה ביטה. ביטה די. ויגן צה, ויגן דרך. לא רואים גדול. ויגן, אבל אפשר לי להקריא ואפשר להרחיק. לא, יפה. אפשר אבל עם המצלמה הזו, את יכולה להקריא ולהרחיק איך שאת רוצה. מיק ג'אגר. איפה הבחורות? איפה מהדונים?